המסע ומתן המדיני להיפרדות מהפלסטינים שנועד למנוע מדינה דו-לאומית בפריז ננעלה השבוע ועידת השלום האזורית. נשיא מצרים פתח ביוזמת שלום משלו, ואנחנו עוברים לנושא הבא. שנת הלימודים, תכף נגמרת. חודש יוני שהתחיל מסיבות הסיום של התיכונים מתקרבות. נשף סיום של בית הספר התיכון הפך להפקת ענק שיכולה להגיע לאלפי שקלים לתלמיד. האטרף זה בנות, רוצות שמלות, הן מסיימות י' ב', יש לנו שמלות 1200, מוכנות להשקיע כל סכום. זו 1399. זה הכל עיבור מאיטליה וזה משק. 1800 שקל. הלוק שאנחנו רואים כרגע הוא בסביבות ה-2500 שקלים, וזה מכף רגל ועד ראש. זה כולל נעליים, מכנסיים, חולצה וג'קט מחויית. ופפיון. ופפיון, כמובן. הרשת הזה של תיכון עמל מראשון לציון מגיעים בלימוזינות. כן, זה הסטנדרט היום במקומות רבים במרכז. שטיח אדום עם צלמים מקצועיים. אני יודע, יש אנשים שאומרים לעצמם, מה הקשר בין לימוזינות ופפיון לראשון לציון? אפילו לתיכון שם קוראים עמל. יש אנשים שאומרים לעצמם, ביום יום צעירים פה דוקרים אחד את השני על מקום חניה, התיכוניסטים שואפים גז מזגנים, אחד מכל שלושה ילדים מתחת לקו העוני, פתאום לימוזינות, אתם יודעים כמה מקומות חניה תופסת לימוזינה? יש אנשים שאומרים לעצמם, מה זאת ההעתקה הלבנטינית הזאת של הוליווד, של הסרטים, של הסדרות מאמריקה? לא אני. לא, אני חושב שזה פתרון יפה, לשכוח לערב אחד את כל הצרות של המזרח התיכון עם הזיעה והמלחמות, וזכותם של אנשים לבזבז כסף על מה שבא להם, והם גם בכלל לא מעתיקים מאמריקה. הרי באמריקה זה נקרא... פרום, פרום, פרום. פרום. ובארץ זה נקרא... פרום. פרום. בדיוק. ואני אגיד לכם עוד משהו. אם האשליה הזאת עובדת לילדים בערב שבו הם מסיימים את הלימודים בבית ספר, למה שלא ישתמשו בטריק הזה גם בהמשך החיים? בואו אנחנו נעזור. איך עוד ישראלים שחיים במזרח התיכון, העלים והמזיע, יכולים לעבוד על עצמם שהם בכלל באמצע סצנה הוליוודית? קודם כל, אני רוצה להגיד שזה ערב מקסים, מצלמים אותך עם הסמלה המפוארת החגיגית שלך, שעלתה אלפי שקלים, וזה נורא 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 מרגש, כי פעם ראשונה מעבירים בכיתה תמונות שלך כשאת לבושה. זה ערב של פעם בחיים, מומלץ לכל אחד. אני אומר, פעם הבאה שאתם הולכים ברחוב ואתם נתקלים בכנופיה של הצל, במקום להילחץ, תנסו לברוח מהם בריקוד, כמו בסיפור הפרברים. ואז הם ירדפו אחריכם בריקוד, כמו בסיפור הפרברים, ואז הגיעו החבר'ה מהכנופיה המתחרה של אהבה והדקרו אותם, כי מה אתם רוצים? משגיחי הכשרות יבדקו את הבשר, כמו רוקי בסרט עם בשר שתלוי מלמטה. מפריס פרסה? מה לגרה? קשה! צהל, אבל אם נחליף את יחידת עוקץ הישראלית בנייבי סילס, אריות הים האמריקאים, כל פעולה תסתיים במחיאות כפיים. אבל עשית חיקוי של כלב ים. זה לא היה שירה. אבל נורא טוב עשית את החיקוי. קשה. לפעמים קשה להבדיל. הייתי משלמת מלא כסף בשביל לראות את אורנה היום בצהריים מתאמנת על הבדיחה הזאת בבית. לא, זה... לא, יותר סמכותי, אורנה. אני היחיד שלא חיכה את אורנה, ואני היחיד שלא עשה את התנועה הזאת שתשמש אחר כך לפרומו. כוסוך. אז אולי תעשה. איזה תנועה זאת? כן. באמת? כן, לא עשיתי אותה. זרקת אותה. למה רק שאתה עושה את זה, זה נראה בדיחה גזענית? למה? תעשה רגע. וואי, רמי, אתה עושה את זה. זרע שמרה, דווקא זה את הימנית בחלון. תוכנית הסאטירה מספר אחת בטלוויזיה. בימי רביעי, בשבת מספר שתיים, אבל בימי רביעי. קדימה, קדימה ילדים מוציאים אלפי שקלים על נשף סיום בית ספר כדי לעבוד על עצמם שהם בפרם הוליוודי ולא במזרח התיכון המיוזה והעלים. בואו נעזור להם להשתמש בטריק הזה גם בהמשך החיים. אני אומר, אם אתה רופא בטיפול נמרץ ועומד למות לך חולה על שולחן הניתוחים, תצעק לא במשמרת שלי. אני לא יודע אם זה יציל את החיים, אבל זה בטוח יאיר את המתמחה שלא ישן איזה שלושה ימים. כולנו המון המון ילדים מאפריקה, זה גם מאוד הוליוודי, וככה גם כשאנחנו שוכחים אותם באוטו, הם כבר רגילים לחום. נקלעת לפיגוע ירי? אתה לא קורבן, אתה חלק מתרבות ההיפ-הופ.
חייל שמזיע במחסום בשטחים, למה לפחד מערבייה עם בקבוק תברה כשאפשר להתרשם מיופיו של פסל החירות? אני חושב שגם אנחנו צריכים. גם אנחנו זוכרים את פסל החירות, זה סמל של שוויון ושל חופש. אני מציע לשים את פסל החירות שלנו על גבול מצרים כדי להגיד לפליטים שיחזרו, והפסל שלנו ייראה ככה. לא ככה, אלא... אפשר זה. האמריקאים הם מעולים בכוכבים עם איידס, ויש לזה יתרונות. רגע, מה? היא חשבה שהאינטונציה תכסה על התוכן. כן. אני אגיד לך מה, זה לא מה היא אמרה, זה איך היא אמרה. אוקיי. האמריקאים הם מעולים בכוכבים עם איידס. ומה איתם? ואני אומרת שנבחרת ישראל צריכה להודיע קולקטיבית שיש לה איידס, אוקיי? וזה יכול לעזור לנו כשמגיעה נבחרת אירופאית, היא תפחד מאוד והיא תתרחק. בלי הגנה יש לנו סיכוי להפסד מכובד, אולי אפילו טקו. נכון, אבל בלי ההגנה ככה קיבלנו איידס מלכתחילה, לא? מעכשיו חייל במחסום, במקום לצעוק בפחד וואקף וואלה אנא בטוחה, כשזה מבאס, הוא יגיד בקור רוח, Do you feel lucky? כשיש מלחמה בקיץ, גם אם היא לא טובה, צריך לזכור שצהל עושה מלחמה כל שנה בקיץ. כמו שוודי אלן עושה סרט כל שנה בקיץ, ונכון, לפעמים יש נפילות והטרדות מיניות, אבל איך אהבנו אותו ב-60s, אה? כשאתה שוכב על החוף וממלמל כי דרס אותך כשאתה שוכב על החוף... טרנסג'נדר? בבקשה שזה יהיה טרנסג'נדר. דרס אותך טרנסג'נדר. כשאתה שוכב על החוף וממלמל כי דרס אותך טרקטורון, כבר תצלם פרסומת לבוסם. אגב! טרז'ר. תחינה, תחינה עם נגיעות של שנל 5, כי זה בין כל איך תפטף לך על הצוואר ועל הידה. פקידה בביטוח לאומי שמתעקשת שתשלם את ה-5,000 שקל חוב שלך, תסתפק בסופו של דבר באהבה שלך. כי האהבה מנצחת הכל, חוץ מעיכול חשבון. אבל זה כבר לא המחלקה שלה. זה המחלקה של ארנון, והוא לא רואה סרטים אמריקאים. גם אני יש חתונות פה בסרטים אמריקאים, שהכומר שואל האם מישהו מ... אני לא ראיתי את זה באף סרט אמריקאים. כשהכומר שואל... זה כשאתה מוריד את זה עם תרגום לא נכון. ברוסית. ברוסית. גם לנו יש חתונות כמו בסרטים אמריקאים, שהכומר שואל אם יש מישהו בקהל שמתנגד לניסויים, רק אצלנו מי שמתנגד זה הרב שלטענתו הקהלה לא מספיק יהודיה. או התמונה של התינוק שבדיוק דוקרים אותה. אם אתה צועד במצעד הגאווה ומפחד שידקרו אותך, תגיד את מילת הקסם, סופר קלי פרג'ליסטי קספי אלי דושיס. זה גם השם של המגדר החדש שהמציאו עכשיו. הסיפור הזה של לדמיין שאתה בסרט הוליוודי של גיבורי על, זה באמת יכול לעבוד. תחשבו על זה ששליסל הוא לא הומופוב רוצח, הוא קיבל את הכוחות האלה רק אחרי שהוא ננשח על ידי קרית. האמריקאים, הם הרי המציאו את שדרת הכוכבים, אנחנו אומרים? עוד פעם. האמריקאים, הם הרי המציאו את שדרת הכוכבים, סימא שלהם. מה, זה לא משודר כל הדברים האלה שאני מתחלק? אלא אם כן אנחנו בלייב ולא אמרו לנו. אלא אם כן אנחנו בלייב ולא אמרו לנו, אז לא, זה לא משודר. אורנה לבד. בבקשה. לא לבד. לא. לא טוב היום. בדיחה לבד. יואו, איזה מעליב. אורנה לבד. עדיף לבד מאשר עם ה... אורנה ערירית. תנו לה לבד. אורנה, רק את עם הבדיחה. והחתולים. תקשיבו, לסביות נקראות פה בקהל. נקראות. עריכת האפטר שב. איפה אתם? אוקיי. אני מקווה שהבדיחה הזאת תצדיק את עצמה. האמריקאים, הם המציאו את שדרת, שמו לי סרט, מפיק בסין. זה לא מפיק. זה לא מפיק, זה דגש מזמן. אני לא חושב ששמו לרב, אני חושב שהבדיחה היא כבר כל כך מבוגרת שפשוט נהייתה לנקודה. זה שמה. אני צריכה לבדוק אותה. אורנה. טוב. נו כבר עם הסין. בסדר. האמריקאים, הם המציאו את שדרת הכוכבים בהוליווד, שבה כל הגדולים הם מטביעים את הידיים שלהם במלט. למה שלנו לא יהיה כזה? מירי רגב, הרי היא מתה על שטיחים אדומים, נכון? היא תתייצב מיד בשדרות ממילה בירושלים, ולהיות הראשונה שתטביע את הכפות ידיים שלה במלט. ואז שהיא תשאל אותנו, להוציא כבר? נגיד לה, עוד קצת. מירי, זה טיפה לנשום, מירי. עוד טיפה, רגע, עוד קצת, מירי? זהו, ביי מור.
אצלי, הפרום ברהט היה מאוד הוליוודי. מה היה לכם, באמת? היה יפה, מה היה? קודם כל, לא היה לנו הרבה כסף למשפחה, אבל אמא שלי, במיוחד במיוחד, היא עשתה לי סמלה חגיגית מהווילון חרוזים שהיה בסלון. וקצת קינאתי בכל המגניבים האלה, שכבר היה להם רישיון לגמל. וגם כדי להוציא עיניים, אז הם הביאו את הגמל שלהם חגיגי מאוד מאוד לפרום, כאילו מחוץ למעל, כזה עם כל הגירה שלו עולה, אבל חגיגי. ובתוך המסיבה עצמה היה סלואו, זה לא כמו היום שהם לא רוקדים סלואו, לנו היה סלואו, אבל רקדנו, אתה זוכר רמי, כאילו ככה, אני זוכרת שרקדנו ככה, וזה הייתה התקופה הסטרייטית. אבל היא הייתה בגובה שלך? זה היה גבר, זה הייתה התקופה הסטרייטית שלי, זה היו בנים. היום בדיעבד, ככה רקדתי, היום בדיעבד אני יודעת שזה היה ככה כדי שפשוט תיכנס בחורה ב... אבל היה אז גם את רגע השיא בפרום, שכל הבנות כאילו עמדו וחיכו לשמוע מי כאילו המלכה של הערב, ואז נפתחו הדלתות ונכנס יעקב טרנר, והודיע שהיפה מכולם היא תהיה הרלשית במוזיאון חיל האוויר. רק 5 דקות. אני יכול לשאול משהו על תחילת דברייך עם עם הרישיון לגמל. כן. עכשיו אני הבנתי, אני חושב, למה יש גמל עם דודה בשני. זה בשביל הטסטר. איזה שטויות. איזה שטויות, אה? אתם יודעים שלי הציעו, לי הציעו להיות מלך הנשף? די. אני סירבתי, כי אני לא מאמין במונרכיה. אני חושבת... אני חושבת מיושן, אבל עדיין... אני רוצה להגיד שאני מהקיבוץ, והפרום שלנו גם, הוא לא היה כמו עכשיו, פרום כזה, מפואר ובולגרי. זה הכל היה מאוד תמים וראשוני, היה סלואו. ראשוני כזה, והייתה נשיקה ראשונה, וזהו, בעשר נגמר האירוע, חוזרים למקלחות המשותפות. ו... נשאר. בגיל 14, אתם... מאוד תמים, מאוד יפה. מתי... לא את. הממוצעת. הממוצעת איבדה את זה. היא לא איבדה, היא מצאה. המקלחון. כן, וזה בכל מקרה היה שייך לקיבוץ מלכתחילה. שייך לקיבוץ, אבל תופרים על זה את השם שלך. אוקיי, תודה רבה לכם, יופי של עבודה. עכשיו כל ישראלי יודע, לא רק בפעם, בכלל, לעבוד על עצמו שהוא באמריקה, ומיליוני ישראלים בראש להם, הם נמצאים עכשיו באמריקה, ומאוד מתבאסים מזה שהם נתקלים שם בכל כך הרבה ישראלים אחרים.